ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות. כולנו מכירים את החג שבו עם ישראל נהנה מפירות שבעת המינים ומפירות יבשים. אך, האם אנחנו באמת יודעים מה זה ראש השנה לאילנות? ט"ו בשבט לאילנות, אני יודע, אין לי מושג, שכח. גם אצלנו עושים את זה באוסטרליה, אגב, שלום לכולם באוסטרליה. כל שנה לשנה הם חייבים את נוטים עצים בחג ט"ו בשבט חג האילנות. יש לכם מושג למה? יצאנו לשאול את הרב יאיר ארלינגר בשביל מה צריך ראש השנה לאילן. ארבעה ראשי שנים הם. ט"ו בשבט הוא ראש השנה לאילנות. ביום ט"ו בשבט הוא היום שנקבע בהלכה לגבי החשבונות של תרומות ומעשרות. יש לנו שבע שנים שבהם השנה השביעית היא שנת השמיטה, ובשאר השנים, ארבע שנים אנחנו נותנים מעשר שני, ושנתיים מעשר עני. ט"ו בשבט הוא היום שקובע מתי מתחילה שנה חדשה. ביום הזה אנחנו מתחילים את השנה החדשה לאילנות. לאחר שהבאנו את פירושו של המושג ראש השנה לאילנות, נשאלת השאלה, מהי המשמעות של החג הזה? ומדוע אוכלים פירות יבשים? אני בין השאר, גם אוהב פירות יבשים. יש לך מושג למה אוכלים פירות יבשים בט"ו בשבט? לא. אין לי מושג, באמת שלא. יש לך מושג למה אוכלים פירות כאלה? התקלת אותי. אומרת התורה ב-12 חודש, באחד לחודש, הועיל משה בארץ התורה. משה רבינו הוריד לעולם את כוח הפריחה, את כוח הביאור, את כוח העמקה, את כוח החידוש. וככה זה ברוחניות, וממילא בגשמיות, ביום הזה השקדיה פורחת, וביום הזה מתחילה הפריחה החדשה של האילנות, שכולנו חוגגים אותה באכילת פירות, טעימים וטובים. לצורך העניין אנחנו רואים ברוך השם מקמך ישראל, כולם באים לקנות, כולם באים לרכוש. למעשה יש כל כך הרבה פירות, אין אם הם יבשים או משבעת המינים. הרי כתוב שעל כל פרי ופרי שאנחנו אוכלים, כשעושים את הברכה ואוכלים את הפרי אחרי כן, נגיד אחד מהשיר למעלות, יש כידוע 15 שיר המעלות, אז ככל פרי ופרי להגיד את השיר המעלות, ואפשר לחזור על זה מספר פעמים. כתב הארי הקדוש שנהגו בעם ישראל להתאסף ביום ט"ו בשבט, לאכול מפירות שנשתפכה בהם ארץ ישראל, ולומר פסוקים, זמירות ושירות לקדוש ברוך הוא על הטוב אשר נתן לנו. יש לך תמרים איזה 5 סוגים, יש לך צימוקים בערך 5 סוגים, זה פפאיה, יש לך מישמיש, יש לך קליפות של פמלה, יש לך עוד סוג של תמר. יש דבר חדש שזה תמר הינדי. בדרך כלל הוא חמוץ, חמוץ, אבל המתיקו אותו. תמר הינדי שמבשלים אותו מעדות המזרח, מבשלים את זה וזה צריך להיות חמוץ חמוץ, אבל המתיקו אותו. באים אנשים לקנות, לא כי הם רעבים, לא כי יש להם זמן מיותר, אלא אין לקדוש ברוך הוא, אין עם אחר שיוכל לעמוד במשימות האלה בגאווה, בגאווה לאומית טובה ואמיתית, כי עושים את המצווה מתוך רצון. אני לא מכיר הרבה עמים בעולם שיסכימו כל שנה לחזור על אותו ריטואל ולעשות את זה בכיף, בהבנה וברצון. לפני שאתם רצים לאכול מפירות הארץ, כדאי שתזכרו את הדברים הבאים שמלמדים אותנו עצי השדה. כי האדם עץ השדה. אדם נמשל לעץ, לעץ יש פירות, והעץ רוצה שהפירות יצאו יפים וטובים. כולנו עץ אחד גדול, אדם פורח, אדם צומח, אדם יכול לגדול, אדם יכול שפירותיו וילדיו שיוצאים ממנו יהיו גם כן טובים, נעימים ומתוקים. כל זה תלוי רק בנו, כיצד נשקה את העץ שלנו ואיך נטפח אותו. ושיהיה לכם חג שמח ומתוק.